catch 'em all. מה קורה חברים? כאן אני, ליאון, ואני הולך לעשות את אתגר הפליפ. אבי תצלם את זה. תראו, זה הבקבוק שאבי ואח שלי הולכים להפוך. אוקיי, זה הכל בסדר. אז אני לא כל כך טוב בפליפים, פלופים. לא, הולך עד סתם, אסור להגיד לי את זה. פליפ. אוקיי, אבי יתחיל. אוקיי, רון הפסיד. רון מקבל מכה בראש. וזה שניצח, רון. מה קשר עם בקבוק? לא, עם היד. בואי לא. עם זה צריך לתת לו פעמיים. לא? כן, אתה הפסדת פעמיים. יאללה. אבי חוטף. לאבי. סתם, זה לא מצליח. זה נחשב. אבי חוטף מכה בראש. נו, מכה בראש, רון, אידיוט אחד. אני מביא לו והוא מביא לי. בום. מה יש לבקבוק? לא יודע. מי שמצליח על הפקק, הוא המנצח טכני, בסדר? איזה יום טירוף. אם אנחנו נגיע ל10,000 לייקים, אז אני ואבי ואח שלי נמשיך את האתגר הזה. והפעם במקום כף יחטפו עם בקבוק. של בירה. לא, עם בקבוק הזה, מה שאנחנו משחקים איתו. אבי חוטף רייג' וזורק עומד. לא, תעלם אותי. רון? לא צילמתי, אבי. עכשיו צילמתי. דרג לו לוביץ. יואו, אבי. עכשיו אני נותן כפות. למה? כי אני מת לתת כפה. בוא לפה רון. תחטוף כפה. מה שתיים? עשיתי אחד. אוקיי, אבי, בוא לפה. בום. ונתת לי 2 בסדר, נו. אח שלי קטן דפוק רצח, אז... די, יובי! זה ככה אמור להיות. נכון ככה? כן. שיט. רגע, MLG פרו, ניגה. רון, בוא לפה. גם אבי לא הצליח. אז אבי גם... אני ניסיתי על הפקק, ואתה הפרעת. בוא. יאללה. אבי זורק ונעמד. מי שמצליח מקבל חיבוק. סתם. אבי הצליח. יאללה, בוא חיבוק, בוא. חיבוק גברים. לא, בוא לפה כפה. אבי לא הצליח, אבי, בוא לפה כפה. זהו. רון. כף. לא נתתי לך. וואי, איזה הכנס. רוצים לראות איך אני פוגע בדיוק בביצים של רון? נו. למה? כי אתה עשית כבר פעם שנייה. רון הצליח. רון זורק. וזרק גרוע. בוא לפה כפה. אבל גם הוא צריך לקבל. זהו כפה. כן? אתה צריך לקבל. רון, סתום את הפה. ליאון. מה? רון, תעשה כמה. ואגב, זה הכפכפים של אמא שלי. נכון. הנה אלה. רגע, אני אגדיר לכם, הנה אלה. זה מפת. נו, יאללה. כפי מופת. רגע, אבי, לפני שאתה זורק, אני רוצה להגדיל אותך. לא, למה לא המשכת לעשות את הפרצוף הזה ככה? כן. יאללה, צריכים לשקוע לו בדיוק שם. יאו. אבל הוא נוגע, ליאון. כן, אני יודע, רון יחשוף כפה. אבל הוא נוגע, אחי. נכון, כי אני לא נוגע. אבי קיבל בפרצוף. טוב, אוקיי. אבי, נראה לי שאנחנו נסיים כבר, או שלא? לא. אוקיי. אומייגאד.
אבי אוכל. מי רוצה? מי רוצה? הנה אני נותן. אבי, אני נותן להם. אני נותן להם. הנה, קחו, תאכלו. תאכלו. לא אוכלים? בטח לא רעבים. אני אוכל. ימי. זה בלי סוכר, זה אחד הדברים הכי מגעילים שלי. אני שונא כזה דבר. פשוט שונא. אבי לא זכה. טוב, נרחם כבר על הכפות למה כי זה עצבן אותי. אבי זרק על רון. מי רוצה לראות את הטלפון של חבר שלי? סתם. ראיתם אותו מסרטונים קודמים. לא, אחר כך יוני ואלון צוחקים עליך, ימניים. לא. בום, סוואגה. אתה יודע לעשות את הדם? אבי, אתה יודע לעשות את הדם? דם. לא, עם הדבר הזה של הידיים. אז תחזיק, רגע, אני עושה את זה. זהו, זה כל הדם. אידיוטה. תביא כבר את הטלפון. עכשיו בוא נצלם ככה. תורי לעשות פליפ. יופי, תודה. אבי, אתה מצלם? צלם. איי! מעפן. אוקיי, נו, למה? למה אני כזה גרוע? תצלם אותי ותסתכל איך אני מצליח. רגע, אבי, תצלם. תביא את הטלפון. נו. לא, כמעט. לא. אוקיי. טוב, אבי, זהו, הבנו, אתה לא מצליח. הנה הבקבוק. בואו נזרוק אותו. בואו ניכנס לצל. לא. אוקיי, אבי. ליאון, צלם. טוב, אז ביי חברים. תנו בלייק, תנו בסאבסקרייב ויאללה ביי. וואי.